מואשם, מוצדן קטן, ליבו של נרקו בוגד בו, הוא יורד לקוף, בשביל עוד מנה, כי הקוף שלו הוא סוחר סמים, והאף מדמם קבוע, עוד מנה, עוד שורה, מתחמק מהמשטרה. זה לא חיים, זה גזירה, רוצה להיגמר. יאללה, אלה בילנו חנשוב מהחלב, נצא מכאן כמו חדשים, וישר ניפול לפרקים. נאכל סמים קשים, נשתות למכחישים, ואז נחזור